את הציוד שלי. אני מאוד שמח שאתם מצטרפים אליי. ותסתכלו, זה מנוע. תסתכלו, כפי שאתם רואים מנוע עם שתי פעימות. פה מכבים, יש לכם כפתור אדום. יש לכם פה כפתור, זה מכבה. פה זה גז. פה זה גז. פה זה ברקס קדמי, שאסור מאוד ללחוץ על זה חזק ביערות. ופה הדבר הזה, זה ברקס, אתם לוחצים ככה. לא, עדיף שלא ללחוץ יותר מדי חזק, כי אתם יכולים ליפול אם יקנו לכם, אתם יכולים ליפול על הצד, שזה כמעט קרה לי כבר פעם אחת. ו-KTM 2 פעימות, XX50, עכשיו אני אסביר לכם איך מתניעים את זה. שמעתם? עכשיו אני אראה לכם את הניגון שלי. יש לי עוד בבית, כי שכחתי אותו. זה לפה. אוקיי, אני אראה לכם, סתכלו. מחברים את זה חזק. עכשיו אני אראה לכם את הנעליים. עכשיו הגיע הזמן לקסדה. תסתכלו. ורק שתדעו, קסדה היא צריכה להיות מאוד מאוד צמודה, שהיא צריכה לחבק לכם את זה מאוד מאוד חזק. צריכה. אתם שמים אותה, יש לכם משקב והכל. סוגרים. הכי חשוב, כל המיקרון אתם צריכים, המגנים, הכפפות, הכל חשוב. למה זה חשוב? בטיחות זה מעל הכל, ואנחנו לא רוצים שתיפגעו. איפה מותר לנסוע? לא בכביש כזה, איפה שאתם רואים. תראה להם? זה מאויג למסלולים, שטח. פעם הבאה אני אעשה לכם סרטון ביער בסינגלים, איפה שאני רוכב. ופה יש לכם את המדידה, כמה אתם נוסעים. פה אתם רואים את הדלק, כמה יש לכם. אתם פותחים את זה. ואם אתם רוצים לדעת שזה 2 פעימות, בואו תסתכלו, אתם צריכים להסתכל על זה. אם זה גדול מדי, זה 2 פעימות. ואם זה קטן, ככה עם מגנים כאלה, זה ככה שזה לא ככה שמן, זה לא 2 פעימות, זה 4 פעימות. מה שאני אראה לכם למי יש. לא יש, זה דוד שלי, ויש לו אופנוע 4 פעימות, ופגש בסרטון הבא. Give it to me like